ערב טוב לצופי דמוקרט TV וברוכים הבאים לכיכר סחריר. המדינה במשבר עמוק, משבר כלכלי, משבר בריאותי, משבר פוליטי, משבר משפטי, משרדי הממשלה לא מתפקדים. הנהלת המדינה, כלומר שרי הממשלה, לא מגיעים לעבודה. לא פלא שהמפעל, מפעל חיינו, מדינתנו, נמצא על סף פשיטת רגל. המנהל הכללי עסוק מאוד באופן כללי בענייניו הכלליים והמשפטיים. שריו נלחמים בעובדים בניסיון להפוך אותם לעבדים נרצעים. אנשים טובים בשירות המדינה נמלטים כל עוד נפשם בם. האחרונים שנעשו ממשרד האוצר היו ראש אגף התקציבים שאול מרידור ומנכ"לית המשרד קרן טרנר. אנשים טובים ואיכותיים, משרתי ציבור. בניסיון להעליבם קראו להם פקידים. ובכן, הפקידות הבחירה היא זו שבידה הידע המקצועי. הפקידות הבחירה היא זו שבקיאה בעובדות. הפקידות הבחירה היא זו שאחראית ליציבות הארגונית ולזיכרון הארגוני. לפקידות הבחירה אין שיקולים פוליטיים כי היא לא צריכה להיבחר. ללא הפקידות הבחירה לא ניתן היה לנהל מדינה. הנאשם מבלפור וחבר מרעיו, שריו ושריסיו החליטו שהפקידות הבחירה מיותרת ומכבידה, ממש אבן רחיים על צווארם שלוח הרסן. הפקידים תמיד צמודים לעובדות הארורות, לנתונים המבלבלים שמקשים על הפוליטיקאים הקטנים. בשנים האחרונות המינוי לשרים אינו על פי כישורים שהפכו למיותרים. החלטות השרים אינן מנומקות ולעיתים גם לא הגיוניות. אין הסברים לשיקולים. לעיתים שהם נועדו אך ורק לעזור לנאשם בפלילים. עם מינוי מפכ"ל כמשל. השרים למדו ממורם ורבם שאנשים ישרים ודעתניים, מיותרים ומסוכנים. הם בדיוק כמו מלכם, רוצים אותם כנועים, צייטנים, מתרפסים וממושמעים, כמו כיתה טירונים. אומריהן וממלא הוראות, גם עם ההנחיות מזיקות ורעות למדינה. בטעות הם קוראים לכך משילות, אבל הכוונה שונה. לצורך המחשה, השר מציג החלטה ושואל, מה צבעה? מה הצבע הזה? מה אמרת? אתה התבלבלת. זה בצבע אדום. מה אמרת? כחול? לא. סליחה חברים, אתם מתבלבלים. מי שנבחר זה אני, לא אתם הפקידונים הקטנים. אני הוא זה שמחליט מה יהיה הצבע, לא אתם. אני החלטתי שזה בצבע אדום ועליכם לקבל את החלטתי. לא ייתכן שפקידים ממונים יתווכחו עם נבחרים. מי שחושב אחרת הוא שמאלן וחתרן. אוכר ישראל שחותר תחת ישבנו של שר נבחר בישראל. יש עוד מישהו כאן שלא קיבל לדעתי? אני שמח שהנקודה ברורה. עד היום לא הייתם רגילים לשר חכם, ידען ודעתן כמוני. ברור שכל השרים לפני היו שמאלנים ועברי צבעים. אני שמח שהחלטתי התקבלה פה אחד, הפה שלי. כאן יוסי לוי, ואיתי הערב באולפן, בני רבינוביץ', הפרשן והעיתונאי החרדי, ולי נעים, כתבת חדשות ערוץ 12. עכשיו הגיע הזמן להתחיל ולהסתובב כאן בכיכר סחריר. ככל שהמשבר העמיק, העמיקו המחלוקות והשסע בינינו. נשיא המדינה היום הציב את עצמו לא כראש המדינה המאחד, אלא כראש המדינה המפלג. נשיא המדינה אמר היום, אני עומד בראש הגוף הפוליטי שקוראים לו רק לא נתניהו. יכול להיות שהוא רוצה להתמודד לפוליטיקה. כבר יותר משנתיים שהמשטרה מתנהלת כאשר בראשה עומד ממלא מקום. מנו מפכ"ל עכשיו. כבר שנתיים מתנהלת מדינת ישראל ללא תקציב. העבירו תקציב עכשיו. לי, מה את אומרת על דבריו של נשיא המדינה ועל הערותיו המלומדות של הפרשן יעקב ברדוגו? תראה, נשיא המדינה יצא בנאום, נאום עצוב יש לומר, נאום נוקב. ולמעשה שם הוא בעצם מספר ומדבר על מלחמת האחים שיש פה במדינה. אני באופן אישי מאוד מזדהה, אני חושבת שכולנו כאן באולפן. יש הרבה מאוד מחלוקות שקורות בכלל ובהפגנות בפרט. דיבר על השוטרים שתקפו את האזרחים והאזרחים שתקפו את השוטרים. מה שבעיקר הפריע לי, זה לא הדברים של נשיא המדינה, אלא הספינים שעשו אחרי זה עם המילים שלו. הוא גם, אגב, ראית את ההודעה היום שהוא הוציא,
שלמעשה הוא יוצא ומכחיש לגמרי את הספינים שאוסנת מארק ניסתה ולקחת את המילים שלו ולהוסיף להם כל מיני דברים שתוקפים את משטרת ישראל, ומשטרת ישראל היא לא לעניין. בעיניי זה חבל. בסופו של דבר שלנו כאן בן אדם שהוא אדם ממלכתי שמנסה לא לקחת צד של ימין ולא של שמאל. מי שפוקח את עיני הציבור, הוא הופך להיות אויב. בדיוק, וזה בעיה, כי באמת, אנחנו חייבים להזכיר גם, כן, שנשיא המדינה ראובן ריבלין הוא אדם ימני שבא מהליכוד. זה פשוט עצוב כל פעם מחדש, לדעתי, לראות איך אדם שמנסה פשוט להביע דעתו בצורה להגיד מילת ביקורת. שוויונית, נתקף. בני, אתה מכיר את העניין הזה שאסור לומר מילת ביקורת, לא? זה, יוסי, זה הרבה, הרבה יותר חמור. טיפ-טיפה ניכנס לעומק. יושב ברדוגו, שמתהדר בתואר פרשן פוליטי. מעניין מי הפך אותו לפרשן, זה מדהים. אבל הוא לא פרשן, הוא פוליטי. הוא פוליטיקאי. הוא היה עסקן. ומדבר על נשיא מדינה, כי כשאני אומר, אין לי אמון בנתניהו. מה אומרים לי? אבל מה אתה רוצה מברדוגו? הוא נבחר. מישהו שלח אותו. רגע, אומרים לי, הוא נבחר בבחירות דמוקרטיות. איך נבחר ריבלין? לא בבחירות דמוקרטיות בכנסת. גם ברדוגו נבחר בבחירות דמוקרטיות. פה אחד, הפה של בלפור. ויתרה מזאת, מי דאג להקמת ממשלת האחדות הזאת שבזכותה ביבי היום ראש הממשלה? קוראים לו רובי ריבלין. אם לא רובי ריבלין, ביבי כבר מזמן... זה לגנותו. היה... לא, זה לגנותו של ריבלין, לא לזכותו. אז כשריבלין בא ואומר, מה הוא אומר בעצם? חבר'ה, מדינת ישראל צריכה תקציב. מדינת ישראל צריכה מפכ"ל. יש ילד במדינה שלא מבין את זה? לא. אבל יושבים חבורת פוליטיקאים עם עלק תואר פרשנים, זה הפך לאמירה פוליטית, זה שצריך מפכ"ל, זה אמירה פוליטית. זה אמירה פוליטית. לי, מה את אומרת על האווירה החגיגית של פתיחת מושב הכנסת, אווירה כמעט כמו של בית אלמין? שראש הממשלה לא מוכן פעם להתייצב בסמולטוק הזה, בחדר של יושב-ראש הכנסת. חס וחלילה, הוא מורם מהעם. לא, כי הוא בוגד, אסור לו לשבת באותו חדר עם בוגדים. לא, תשמע, זה מטורף לגמרי. אנחנו חיים בתקופה מטורפת. אני רוצה לחדד את העניין הזה של המפכ"ל, כי זה עניין שהוא פשוט דרמטי. כמעט שנתיים אין למדינת ישראל מפכ"ל, וכולם פשוט יושבים על הכיסא ומתנהגים כאילו זה דבר הגיוני, ומבחינתי זה הזוי. אגב, ברעיון שעשיתי... זה לא מקרי, ברור לך שזה לא מקרי. ברור לי שזה לא מקרי, אגב... אני אומרת באופן מאוד מאוד... ברעיון שעשינו עם מלשך בחדשות סוף השבוע, הוא טען שם לא פעם ולא פעמיים שכל בחירי משטרת ישראל לשעבר, לא רק הוא שצבוע כביכול באיזה קרב אישי עם נתניהו, כולם חוששים מאוד ואומרים, גם בפה גלוי וגם מאחורי הקלעים, שזה מצב מאוד מאוד בעייתי. ולדעתי, ודווקא אהבתי את מה שיועז הנדל עשה בימים האחרונים, שטען מינוי בחירים זה לא ימין, אני לא יודעת אם זה יעבוד לו, אבל באמת זה לא ימין. המדינה צריכה לתפקד, ובעיניי... סליחה, אתה רואה, הוא לא פרשן. בני, את, אני, פרשנים. יועז הנדל שכח, הוא שר. הוא שר בממשלת ישראל. אז הוא יכול לבוא ולהגיד משהו? הוא כבול. סליחה, אתה בבורד, אתה בהנהלה של המדינה. אני ציפיתי מיועז הנדל ומהחבר שלו, האוזר. אני לא ציפיתי כבר. לא, אתם... הבאתם חוק להאריך את המועד של הגשת תקציב המדינה. מה עשיתם בכל התקופה הזאת כדי שהתקציב הזה, שנתתם לו, כמו שאומרים, הערכה עד לדקה האחרונה, שהשחקנים התחילו לשחק על המגרש? כלום, כלום, כלום. הכנסת הזאת תמלא את ימיה, המושב הזה יגיע לסיומו? להערכתי לא, כי אין שום התכנות לזה. אין לזה שום התכנות. אנחנו כל הזמן מדברים... אם אומרים, בני, מתי הכנסת מתפזרת? קשה מאוד לדעת. השאלה היא אחת. לעניות דעתי, נתניהו היה מאוד רוצה להגיע למה... משפט אחרון לי, מתי הכנסת מתפזרת? מרץ. מרץ? אמרת את זה בשקט בכוונה? לא. טוב. די מצטרף אליה. בואו נעבור לנושא הבא, זה לא מופרך. נעבור לנושא הבא. לא קיבלנו מענקים, לא קיבלנו שום דבר. צריכים להתפרנס, צריכים לעבוד, צריכים להתקיים. אנחנו לא נגד המדינה, אבל צריכים להתחשב גם בנו. אין מה לעשות, אנשים חייבים לצאת, לעבוד, להתפרנס. אנשים נלחמים על הבית שלהם. משלמים שכירות, משלמים ארנונה, משלמים חשמל, משלמים הכל. אותו דבר, אף אחד לא עושה הנחות, אף אחד לא עושה שום דבר. התחיל מסגר הראשון. אתה מרגיש שאתה רק מפסיד ומפסיד ומפסיד. אף אחד לא עוזר, בעל הלכס לא עוזר, המדינה לא עוזר. כל אחד חושב על עצמו. תן לי את השעתיים שלי ואני אשמח. שעתיים יותר מדי. אם אנחנו לא נשים לזה סטופ, אם אנחנו לא נקום ונגיד די, אף אחד לא ישים לזה סוף. אני בתור בעל עסק צריך לקחת כסף מהבית ופשוט לשלם את כל מה שצריך. רוצים רק לעבוד, זה הכל. מי אתם בכלל שתחליטו? בגלל הפגנות לא פותחים את העסקים, מה אתם מדברים? תתעוררו על החיים שלכם, אנחנו משלמים לכם את המשכורת. בני, אתה רואה את התמונות האלה? מה עובר לך בראש? מה שעובר לי בראש, מזכיר לי שאתמול, הבת הגדולה שלי, כן, שעובדת ויש לה תינוקת קטנה בת שנה ומשהו, והיא שומעת שכנראה מערכת הלימודים לא תיפתח. אנחנו מדברים על גיל 0-6.
והיא הייתה על סף בכי. פשוט על סף בכי. מה רוצים מאיתנו? יש פה למעשה שני, אם אני בדרך שבאתי מבני ברק לפה לאולפן, אין סגר, פייק סגר. הכבישים מפוצצים, הכבישים מלאים. איפה באמת קיים הסגר? א', בבלפור, שאולי היום בלילה הוא ייפסק, עסקים הקטנים ואלו שמורים לילדים קטנים. שם מורגש הסגר באופן הכי חזק והכי, הייתי אומר, אכזרי. ואין לזה שום הצדקה, כל ההשוואות לבלפור שגם עשו, הנציגים החרדים, תפילות מול בלפור, היה פשע, פייק. אין שום סיבה שאותו ספר לא יוכל לשבת במספרה שלו ולהרוויח את לחמו ביושר. לפני שאני עובר אלייך לי משפט אחד, שאני רואה את התמונות האלה על אותו בעל חנות נעליים, שמוציא את הסחורה החוצה, שאנשים ייקחו, שאנשים ייקחו אותה, ובאים פקחים, ורושמים לו דוח, ומחייבים אותו לזרוק את הסחורה לפחי השפע, אני חושב, בני, שמדובר בסדום. סדום כך היה בדיוק בסדום. הטוב הפך לרע, והרע לטוב. אתה מכיר את הסיפור על סדום, שהגיע מישהו להתארח, והיה לו רגליים ארוכות. שמו לו מיטה קצרה, ואז חתכו לו את הרגליים. זה בדיוק מה שעשו. ממש כך. חתכו לו את הרגליים. ממש כך, לי. ואני רוצה להגיד לך שהבחור הזה מהחנות באלנבי הוא אחד האמיצים, כי יש הרבה מאוד אנשים שפשוט לא מוכנים להתראיין, לא מוכנים לשתף במצוקות שלהם. אנחנו פרסמנו נתונים שפשוטות רגל. ממה הם פוחדים? הם מפחדים להגיד, אני כשלתי, אני לא מצליח לעמוד בזה כלכלית, לא רוצה את החשיפה הזאת. פשוטות רגל, שים לב, קפיצה ביוני האחרון של 75% משנה שעברה. אתה יודע מה זה אומר על בן אדם שהוא פושט רגל, בעל עסקים? במספרים מדובר על אלפים? מדובר על עשרות אלפים? לא, על 2,000. 2,000. זה קשה מאוד לפשוט רגל, וצריך לומר שזה מספר... זה מספרים אסטרונומיים. זה מספרים גדולים, והם רק יעלו. מתי מתחילים לראות פשוטות רגל? 2,000 פשוטות רגל? 2,000 פשיטות רגל ביוני. כלומר, זה לא קשיים כלכליים, זה פשיטות רגל. פשיטות רגל, וזה הולך להחמיר לפי גורמי מקצוע, שאומרים למעשה, לוקח זמן לבן אדם להבין כמה המצב שלו קשה, ולהידרדר לאט לאט, נובמבר, דצמבר נראה עוד פיק, בטח אחרי הסגר השני. אנשים כאלה מפחדים להתראיין, מפחדים לדבר, מפחדים לצאת ולהגיד, אני כשלתי, למרות שהקורונה היא זו שלמעשה תרבדה להם את כל העסק, גם אם יש כאלה... זה לא בגלל שהם מנהלים חובות... כושלים, זה לא כמו מדינת ישראל שהמנהלים שלה כושלים. הם נקלעו למציאות כזו. בני, יש לי איזו תחושה שהציבור החרדי משלם מחיר יותר גבוה מכלל הציבור, אני טועה? במידה מסוימת כן, ובמידה מסוימת לא. ואני חושב... אתה יודע, יש כל הזמן... מסיבות אובייקטיביות, כן, אבל יכול... יש כל הזמן ביקורת על הציבור החרדי, כן שומרים, לא שומרים. כשאתה רואה את התמונות האלו, אתה אומר, רגע, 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 שהחרדים, עם כל הכבוד, לא מוכנים שעם כל הכבוד שביבי יתאמר בהם. והם אומרים לביבי, זה לא שם אוטונומיה בתוך מדינה, בתוך מדינה, כל ההגדרות האלו הם חרטה ושקר. אני אגיד לך משהו... אנשים פשוט מקבלים אומץ, היא אומרת לא אנשים, יש אנשים שקבלים אומץ, אומרים שיחה עד כאן. אני אגיד לך מה הבעיה שלו, המנהיגות המושחתת שלו, בדיוק הבעיה שיש גם לציבור החילוני והדתי, הנהגה כושלת, מושחתת, רקובה, והם משלמים את המחיר. הציבור משלם את המחיר על ההנהגה. במקום לבוא ולטפל בדברים האמיתיים של הציבור, תראה, אני מכיר את הפוליטיקה החרדית כבר קרוב ל-35 שנה. אני לא זוכר, אני אומר לך באחריות, לא זוכר כזה מצב מכפיר, של הפוליטיקה החרדית... זה חבר הכנסת אייכלר, הנאום שהוא נשא לפני זמן. זה כבר נאומים, זה דיבורים, אני מדבר על מעשים. מילא ההכללה שעושים כלפי הציבור החרדי, חלק שומרים חלק לא, אני לא אוהב את ההכללות האלה, כמו שלא מכללים ערבים, ולא מכללים שמאלנים, ולא מכללים ימנים. אבל שנציג ציבור, כמו חבר הכנסת אייכלר, עומד ומדבר כאילו ממשלת ישראל, היא תוקפת אותו ברמה האישית, וגורמת לו להיות, בעיניי זה קיצוני להחריד. ואיפה המנהיגות שלך? הוא חלק איפה מהשלטון. אחריות? איך אתה גורם לציבור שלך להאמין בדברים שאתה אומר? אני אומר שעצם זה שהמנהיגות החרדית שלי באה ועשתה את ההשוואה האווילית, המטופשת והשקרית בין הפגנות בלפור לבין תפילות. מה הם עשו פה בעצם? טוב, זה מעביר אותנו ישר לנושא הבא. בואו נראה. אני בדרכי חזרה הביתה לאחר רעיון מאוד קשה אצל אופירה וברקוביץ'. לא יכול להיות שמכנו 1.5 מיליון ליקוטניקים חברים בארגון פשע. האם אימא של הספינים? תראה, זו שליטה מושלמת בתקשורת. הרי לא שרת הספורט. בוודאי.
בוודאי, הרי זה משרת את שני הצדדים פה, האימות הזה. אבל היא לא שרת הספורט, היא מחליטה מי יהיה, היא בכוונה אומרת כאן אמירות מקוממות, כי היא יודעת שהיא תוכל לעשות על זה סיבוב. היא יודעת בדיוק את האפקט, היא יודעת שזה גם לא חוקי, לפי החוקים של פיפה, שיש התערבות פוליטית במינויים מקצועיים. אני אמרתי שבשלב הבא כנראה היא תקבע מי יהיו בועטי הפנדלים לנבחרת, אם תהיה הערכה ואחר כך לא תושג הכרעה. תראה, אבל אפשר גם להגיד משהו ליתרון של מירי רגב, היא מצליחה, היא הצליחה, ברור שלא תדבר איתה על רכבת ישראל ולא תדבר איתה על התחבורה הציבורית, מביאים אותה בשביל להתבטא בצורה איזה פוליטית. איזה יתרון של תרבות שקר, של גסות, של מה? איזה יתרון? איזה דוגמה, איזה דוגמה. היא מצליחה, היא מגיעה לאולפן. הילדים שלו רואים את זה, מה הם רואים? היא מגיעה לאולפן והיא מצליחה להעביר את המסר שהיא רוצה להעביר לציבור הבוחרים שלה. לא, היא מעבירה את המסר לבלפור, גם ציבור הבוחרים שלה, זה בחוסר נוחות. זה לא אומר שאני מסכימה עם הדרך שבה היא מתבטאת, אבל אני מסבירה פה את התופעה. בסופו של דבר היא באה, ישבה באולפן, תכננה את זה כנראה מראש, הצליחה להביא את הדבר הזה לכותרות, הצליחה להשיג עוד רעיונות, הצליחה לגרום לכל התקשורת לדבר על זה. אני ואתה מדברים על זה, הצליחה. לגבי הדרך, בעיניי, יש, אפשר יכולה דווקא ללמוד מנתניהו, הוא יודע להעביר מסרים בצורה הרבה יותר מוצלחת ועניינית, לא צריך להגיע לרמות האלה, לא לדבר ככה, אני לא אוהב את זה. אני רוצה להמשיך רגע למה שאתה אמרת. אתה יודע, אני אזכיר לך נשכחות, פעם דרי, רביב דרוקר עשה עליו כתבה מאוד גדולה, ושם איך הוא קינה את מצביעי ש"ס? אזכיר לך? עדר. איך הבן שלו, בשיחה שם, בחדר של גדי יברקן, קינה את מצביעי ש"ס? ימין מפגר. ואני אומר לך באחריות, זה לא חס וחלילה שהציבור הוא עדר והציבור הוא מפגר, אבל ככה מירי רגב מתייחסת אליו. היא מתייחסת לציבור הזה כאל עדר, כחברות מפגרים. אין כמו השנאה כדי לאחד את המחנה שלנו. זה בעצם היום. אין כמו השנאה, זה הדבק הכי טוב. הפוליטיקה של היום היא בעצם... זה הכל מפאי. במקום לבוא ולהגיד אני, מה אני עושה, מה אני חיובי, אני אסנים, אסנים את החרדים, נגד הערבים, נגד השמאל, נגד מי שאתה לא רוצה. הימים הכי חשוכים של מפאי היו שטופי שמש לעומת הימים האלה. והבעיה הכי מרכזית, ששוב, התקשורת היום, היה מאמר עכשיו, איך קוראים לו, דיבר צברי. כן, על ערוצי החדשות. על ערוצי החדשות. כן. ובאמת, אני אומר לך, אני קראתי את זה פעם, פעמיים, הקשבתי לו שוב ושוב ושוב. הגדרות שלו כל כך נכונות, וכשאתה רואה את מירי רגב, וכשאנחנו יושבים עכשיו ומדברים על זה. לי, את לא צריכה להתייחס לדברים של צברי, את כאן בניגוד עניינים, אבל שוב, על האימות הזה של מירי רגב עם ברקו, שמשרת אותה, משרת אותה לצרכים פוליטיים, כלומר זה עשוי להקפיץ אותה, את אומרת, גם בבחירות במרכז הליכוד. תראה, אבל זה מטרת רעיון. פוליטיקאי לא מגיע לרעיון כדי רק לענות לשאלות של הציבור שרוצה לשמוע, נכון? זה מאוד מאוד קשה להשיג הרבה מאוד פעמים. בן אדם מגיע לרעיון כדי להעביר מסר, כדי לקדם את עצמו. זה לגיטימי, אגב, עושים את זה גם משמאל, גם מרכז, גם ימין. אני, מה שמפריע לי ברעיון הזה, זה פשוט הדרך, זה הסגנון, שאני חושב שצריך לדבר בצורה יותר מתונה, יותר מקרבת, אבל אני אולי תמימה, ואני לא מתאימה לעידן שלו. אם נזכיר הסגנון, וזה אני חייב, נזכרתי בזה, זה הסיפור של מנהל לבית החולים העניין הישועה בבני ברק. פותר, התפותר, לא משנה. ביקורת על הציבור החרדי היא חשובה, אני אומר אותה, רבים בציבור החרדי אומרים אותה. השאלה זה הסגנון. ואם אתה בא ו... רגע, הסגנון שלו לא היה מכבד? חד וחלק. לבוא ולהגיד שכל הציבור החרדי יודע רק לקחת ולא יודע לתת, ומדבר נגד הרבנים החרדים. אין לי בעיה עם ביקורת. אני אומר את הביקורת פי כמה יותר חריף מאשר פרופסור מוטי רביד. אבל כשאתה אומר את זה בסגנון, הנה, החרדים, סליחה, כמעט לבוא ולומר, החרדים הם פרזיטים. יש הבדל בין הסגנון שלו לסגנון של מירי רגב. אבל אני רוצה להגיד לך, אבל דבר אחד, וגם לך לי, הרי אין שום קשר במיקום שאתה נבחר בליכוד, לבין התפקיד שאתה ממלא. הרי לא במקרה גדעון סער בחוץ, וניר ברקת בחוץ. הרי אין שום קשר, ואופיר אקוניס בפנים, ומירי רגב ואמיר אוחנה בפנים. נכון, אבל מירי רגב באופן ספציפי גם מאוד אהודה בליכוד, זה אי אפשר לקחת לה. זה הכל תלוי בהתייעצות שהייתה בבלפור, מי יקבל מה. ונעבור לאייטם הבא שמתקשר למונולוג בפתיח. פקידות ומשילות. הדבר הזה הוא לא פחות מבושה וחרפה, מבחינתו של השר כץ כמובן, שכנראה לא בוחל בשום אמצעי כדי להצדיק את הצעדים הכלכליים הלא סבירים שהוא עושה.
בני. קשה לדבר על השר קץ, במידה מסוימת אנחנו, אני מגדיר את זה, אנחנו ידידים הרבה, הרבה מאוד שנים. אבל אני חושב זה לא עבירה. לא עבירה, הוא אדם חכם. אני חושב, קודם כל, עצם זה שהוא לקח את התפקיד הזה שמשרד האוצר, היה טעות קטסטרופלית מבחינתו. מעבר לזה... זה מוקש שביבי מעלה את היריבים הפוליטיים. כן, ומצד שני, הוא רצה לעלות מדרגה ממשרד התחבורה, כן, שמירי רגב, אני עליתי דרגה, קבינט, שר אוצר. היה שר תחבורה לגמרי לא רע. אני חושש שתמיד, גם ההופעה שלו אז, ביום הראשון של המשפט של נתניהו, לעמוד שם אחוריו, אני אומר את האמת. הוא בתנועת האנוסים, מה אתה רוצה? לא, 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 אבל... הוא רוצה להיות שר, אם הוא לא יעמוד מאחורית, הוא לא יהיה שר. אבל אני אומר לישראל, ישראל, קצת שכל, קצת מחשבה, טיפ-טיפה... אז הוא יהיה כמו גדעון שר, הוא יישב בחוץ. תשמע, הוא יהיה כמו ברקת. ההבדל בין קץ לבין שר, בכל זאת, לישראל קץ יש, איך אומרים, הוא מאוד מאוד חזק בתוך הליכוד, הרבה יותר מאחרים. למה? גדעון שר הבין את זה 25% שם. מה הוא בעצם עושה? הוא בעצם הפך להיות עבד נרצע של נתניהו. העיף את כל הפקידות, שבסך הכל, אתה יכול לבוא ולהגיד, בסדר? אני לא חושב שהוא העיף את קרן טרנר. לא, לא העיף, אני מתכוון, הוא גרם להם ללכת. כן. הוא גרם להם ללכת, או שהעיף אותם, אבל זה בעצם... ויש כאן הפסד כפול, גם של משרתי ציבור וגם של אישה. גם אישה איכותית. גם משרתי ציבור מעולה. אנשים טובים, אנשים שהוא עבד איתם, הוא מכיר אותם, הוא יודע את מה הם מסוגלים לעשות. והנה, מה בסוף הוא יבחר? פה מלא מקום, שם מלא מקום. זה עבודה. כן, צריך לומר, הם גם היו מערכת יחסים מאוד מאוד טובה, הייתה המנכ"לית שלו כשהיא הייתה במשרד התחבורה, נכון. והיא נחשבת מנכ"לית מעורכת מאוד. קץ בבעיה, קץ בבעיה קשה, כי למעשה כל הסוגיה הזאת של התקציב, מן הסתם לא מגיעה להבנתי ממנו, אלא יותר מבית ראש הממשלה, שיש זה, הרי אנחנו מכירים כולנו את סוגיית התקציב שכרוכה בהסכם פוליטי. עם גנץ. ויש פה בעיה קשה, כי אני אומר לך בצורה מאוד קנה, יש לי חברים בתוך משרד האוצר, חברים במשרדים שונים שאחראים על תקציבים, הם עובדים על תקציב כל הזמן, וכל הזמן לא יכולים להתקדם איתו. והם מתוסכלים בפנים ברמה מאוד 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 חזקה, והם לא יודעים, ממש לא יודעים לאן זה מתקדם. וקץ הוא גם בבעיה עוד יותר קשה, כי אם זה היה נגיד כחלון או לפיד, שהם לפחות במפלגה שנותנת קונטרה, היו יכולים להתאמת איתו. קץ הוא תחת נתניהו. הוא לא יכול כרגע... הוא שם בבוגדנות וחתרנות וריגול האיראני. הוא לא יכול כרגע לצאת נגד נתניהו באופן בוטה, אבל כל גורמי המשרד והמקצוע ממש חושבים שדחוף להעביר תקציב, וגם לפתוח את העסקים הקטנים. היום הוא יצא בהודעה נגד דחייה נוספת, ולפתוח עסקים קטנים עד 10 אנשים, כי הוא שומע את אנשי המקצוע, ויש פה בעיה קשה. אני חושב שישראל קץ... שכחנו את העימות שלו עם מיקי מכלוף זוהר, ועם כמה חבר'ה בליכוד... זה פשוט, מי שראה את העימותים האלו, הבין את הבעיה שלו. אני חושב שישראל קץ נמצא בבעיה, כי יש לו מצד אחד את ראש הממשלה שלוחץ אותו מלמעלה, והפקידות הבחירה של משרד האוצר שלוחץ אותו מלמטה, והוא נמצא בין המצרים. וחברי הכנסת, הליכודניקים, כל אחד עם האינטרסים שלו, שלוחץ אותו גם לכיוון שלו. לגמרי, אבל אני חושב שהוא הצטער על עזיבתה של קרן טרנר. אני לא יודע אם לגבי שאול מרידור, אם כל כך הוא הצטער, אבל קרן טרנר ודאי שהוא הצטער, כמו שאמר, הוא הביא אותה ממשרד התחבורה, היא זוכה להערכה רבה מאוד של הדרג המקצועי בכל המקומות שהיא עבדה בהם, ואני חושב שההתפטרות שלה לא עושה לו טוב. אם היה עובד 80% מקצועי וענייני, ו-20% גם פקיד יכול עוד מה שנקרא לעגל פינות, אבל כשאתה עובד 99% לא מקצועי, לא תקציב שנתיים, זה פשוט מצב מטורף, ואני אומר, הילדים, הנכדים והנינים שלנו ישלמו על הגירעון שכבר הגענו אליו ל-100 ומשהו מיליארד שקל, אנחנו הגענו סכומים מטורפים. טוב, עכשיו נעבור לנושא האחרון של התוכנית. ביקשנו מכם הצופים לבחור כמדי שבוע את הנושא השבועי. המועמדים היו הדיבייט שלא התקיים בארצות הברית, ההופעות החיות מול קהל בישראל, והשבתת הספורט הישראלי. הנושא שנבחר ברוב של 57% מהקולות הוא ההופעות החיות. מביך, נראה כאילו אני הולך לפושט ביד כמו איזה קבצן, והתחושה הזאת היא תחושה של כמו שמאכולת שנכנסת לך ומסתובבת, ותחושה לא נעימה, תחושה של בוא ניקח אותם, נמוסס להם את הכבוד, נדרוך עליהם, נרוצץ את כל גתם. והאומנות נמצאת ממש בתחתית שרשרת המזון הזו, וזה פשוט
בלתי נסבל בעיניי. זה הזמן להעיר את כל האנשים שיושבים שם ועסוקים בכל מיני שטויות באמת, ובעצמם בעיקר, להעיר אותם ולהגיד להם, תנו לאנשים לחיות, תנו להם לישון, תנו להם תרבות. תראה, אז אני הולכת לבאס פה, כי אנחנו אומרים פה הרבה שצריך להקשיב לאנשי פקידות מקצועיים, ואני מרגישה לא מספיק מוסמכת כדי לענות על השאלה הזאת באופן מקצועי. דעתי האישית, אם אתה שואל, אם מצליחים להגיע, באישור משרד הבריאות, להגיע לפורום שבו מאשרים התקהלויות קטנות, אז אפשר אולי לעשות את זה בצורה מסודרת מאוד. ראיתי הופעה כזו של ברי סחרוף בירושלים. אם עושים, שומרים על תורים מסודרים, על מרחקים, על קפסולות, אולי אפשר להגיע לשם, אבל כאמור, לא מרגישה שאני מספיק יכולה לענות על זה, זה אנשי משרד הבריאות, סומכת עליהם בהיבט הזה, אנשים מקצועיים, לא פוליטיים, שיחליטו בעניין. אבל למה לא ללכת על סגנון מאוד פשוט, לעשות את זה במקומות פתוחים, יש צפוני כדורגל, ישבו במרחקים, פארקים, נכון, נכון. לעשות איזשהו קירוי, אתה יודע, משהו אין שום סיבה בעולם, כמו שדברנו קודם על עסקים הקטנים, לא לפתוח הופעות, גם לציבור החרדי, גם לציבור הכללי, תנו לאנשים, אנחנו כל הזמן רגילים, אומרים, תנו לחיות לחיות. תנו לאנשים לחיות. נכון, אני חושבת שאנשים בסגר הראשון, אחרי שהשתחררנו ממנו ויצאנו עם מספר מאוד נמוך של מתים, לא הבינו עדיין את המשמעות. עכשיו, אולי שקצת הבנו איפה אנחנו נמצאים, אנשים גם יקפידו יותר, יתייחסו לזה יותר בסינות, ונצליח להגיע לזה, להופעה הזאת בצורה, אתה יודע, שבאמת אפשר לעמוד גם בהתקהלויות, למנוע, להקשיב להגבלות, ולא לעשות איזשהו, לייצר מהאירוע הזה, איזה... לי יש הופעה כל בוקר בתפילת שחרית. אתם לא מבינים, תעשו סיבוב בבני ברק, אתם תראו מתחת לבתים ארונות קודש, ובימה לספר תורה. מקסים. שוכנות וכיסאות. מקסים. ומאווררים. ומתפללים. דרך אגב, אני אגיד לך כאן משהו לא פופולרי. אסור. אני אגיד לך משהו בחוץ. למה? בחוץ, בחוץ, בחוץ. אני אגיד לך משהו לא פופולרי. אני גם בעד שיפתחו את הכותל המערבי לתפילות. למה לא? אין שום סיבה שלא יהיו שם אנשים עם מסכות במרחקים, וכשיוצא בן אדם, ייכנס בן אדם, יש כאן בקרה, יש כאן שערים, אפשר בדיוק לבקר את זה, כל אדם שיוצא, ייכנס אדם במקומו, יתפללו, 2,000 איש או 1,000 איש, אין שום סגר, בעיה, ואני אגיד לך. סגר, זה כמו שכל המומחים אומרים, זה הקו האחרון, יש מספיק נכון, דברים מה לעשות. נכון, ואני בעד גם ההופעות וגם התפילות, אני אגיד לכם למה. מעבר לעניין הרפואי, יש כאן עניין נפשי. יש כאן עניין נפשי. הרי אנשים חיים בסופו של דבר בשביל התפילה, בשביל ההופעה, בשביל משחק הכדורגל, זה נותן להם טעם לחיים. הבדידות הורסת אנשים, הורסת משפחות, יחד עם המשבר הכלכלי, הם חמורים הרבה יותר מנגיף אני הקורונה. אני רוצה לתת לכם סקופ, יש הרבה אנשים בציבור החרדי, חולי קורונה, שלא מוכנים עם סימפטומים, לא ילכו להיבדק, לא ילכו להתאשפז, כי, לא הם, יודעים, כי הם יודעים שאם הם הולכים לבית חולים, הם בבידוד. כמו איזה מצורעים, זה משהו מטורף. השאלה אם הם בבידוך הבית או שהם מסתובבים, בבית, זו השאלה בני. לא, לא, או שהם באים בבית, לבית כנסת. ישבו בבית, הם שולחים לבית כנסת, הם פושעים. נכון. לא על זה אני מדבר, הוא יישב בבית ויקבל עזרה כזאת מרופא חמצן, פושע, הוא לא מוכן ללכת לבית חולים, אני יכול להבין אותו. אני אגיד לכם מה הבעיה עם הסגר בעיניי בהקשר הזה של ההופעות. יש משהו בסגר שנותן מכולנו את האחריות האישית, ללכת, להקפיד, לשמור, לשים, כאילו אנחנו חייבים להישאר בבית. אפשר לסמוך יותר על הציבור. ולהסביר לו מה קורה כשלא מקפידים, ומה קורה כשכן מקפידים, ולנסות לתת צ'אנס. השעון, השעון. הגענו לסיום התוכנית. תודה, לי נעים, בני רבינוביץ' שהיו איתנו. אנחנו נתראה פה גם בשבוע הבא, כרגיל, יום שלישי, פעמיים, כי טוב. היזהרו מסחרירים, מספינים. תודה. תודה.